נפטר. מה קורה ילדים? מה קורה? מה קורה מיילו? מה קורה? תראי לי. מה מיילו עושה? מה אתה עושה מיילו? מי יודע לאן אנחנו הולכים היום? אני אגיד לכם שאם אתם לא עוקבים אחרינו באינסטגרם, בטח לפני פורים הקרב, אז תעקבו אחרי כולנו, ג'וזף סטאר, מורן קפטן תחתון טרסוב, The Emma Way! The Milo Way! The Milo! ולא סתם אנחנו הולכים לחפש תחפושות, אנחנו הולכים לחפש תחפושות משפחתיות! כאלה שנתחפש עליהם ביחד ארבעתנו. אז אנחנו בדרך למחסן התחפושות של שושי זוהר בחולון, וזאת ההזדמנות שלי להגיד לכם שלי ולג'וזף, יש מפגש מיוחד לכבוד פורים! וואו! כן, אנחנו מגיעים אליכם לקניון עזריאלי באר שבע! איזה כיף! בפורים, ב-11 למרץ, בשעה 12 בצהריים, לעשות לכם תחרות תחפושות, נושא פרסים, להצטלם איתכם ולעשות לכם גוד טיים! גוד טיים! ועכשיו בואו נלך למחסן התחפושות של שושי זוהר, קדימה! וואו, תראו את כמות התחפושות שיש כאן, זה מטורף. גם אלזה מהסרט האחרון, משבור את הקרח 2. יש פה את בת הים. איזה מהמם. תראו, יש גם בת הים קטנה. איזה חמוד. הנה אולף, איזה מתוקי לקטנטנים. אולף מזיז את הראש. אולף מזיז את הראש, עוד שנייה מוציאה לו את הראש. מה אלה? נכון, גיבורי על. הנה הפנתר השחור, מה היא לא תראה? והנה ספיידרמן. הענק הירוק בגרסת הגמד הילד. תראו, ספיידר וומנית לי ילדה קטנה, פוצקית. שלום, פוצקית. אז הגענו למחסן התחפושות הענק של שושי זוהר בחולון. למדוד לכם תחפושות משפחתיות ענק. מה זה אמוש? מהממות, הנה אמוש היא כבר הורידה נעליים. אמא מתכוננת, היא מתכוננת. תראו את התחפושות המהממות. הנה מליפיסנט גם אמוש, את רואה? עשית. אתה מחבק בובות? אתה עובר ומחבק בובות? אתה ראית ילד כזה? אבא תראה מה אני... הוא עובר ומחבק בובות? אני מחבקת בנות... תחזירי לבובה את היד. נפלה לה כף גם. את מי את מנשקת? את רפונזל? אני בלי נעליים. אתה בלי נעליים, אתה עם נעליים של מיקי, מה זה הדבר החמוד הזה? אוי, אמא תפרק. מי בובה ומי מיילו? מי הבובה ומי מיילו? אני לא יודע, בוא נראה. היי, מיילו זז, זה אתה מיילו. מיילו, אני לא הרגשתי שזה אתה בכלל. צ'ו צ'ו. בוא נראה, אם אמא תצליח לזהות מי בובה ומי מיילו. זה בובה וזה מיילו. איך את ידעת? איך את ידעת? איך את גילית? הסתכלתי! כל הכבוד! מיילו, אתה ראית את הדייט שלי, מיקי? את הדייט שלי, מיקי? צ'ו צ'ו! איך יפה! חיים שלי! מיקי, אתה אוהב אותי? מיקי, מה אתה עושה? נראה לי אתה אוהב את התחפושת מיקי שלך. קוצ'ו, הנשקן, הילד הנשקן הזה. אני מיילה או הבובה? אנחנו לא יודעים. אני מיילה? אנחנו לא יודעים. מי הפנתר השחור ומי מיילה? בוא נראה. מי הפנתר השחור ומי מיקי? מי מיילה ומי ספיידרמן? אני לא יודעת. מי מיקי ומי ספיידרמן? החתיך שלי. שלום. מיני, איזה יפה את, וואו, תראי לי אותך, מה זה? תואמות כפפות, קבלו את מיקי ומיני, איזה יופי, דוב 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 דוב. מיני, איזה מיני זה?
מר, ג'וזף סטאר, מיקי מאוס, המנצח על כולם. אנחנו נעשה תחרות במשפחה של הליכה על המסלול. מי הדוגמן מיקי מאוס המצטיין? אבא התחיל לפני הזמן! זה לא פייר, תתפסו אותו, תורידו אותו מהמסלול מהר, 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 מהר. חבר, השופטים, הנכבד, קבלו את מיני הראשונה לבית המלוכה. הלו היא אמא, מיני, תנו לה גביים, תנו לה גביים. אמא. משם, מאיפה את נכנסת? מאיפה את נכנסת, ילדה? משמה, משמה מהגשר. קבלו אותה, את אמא מיני! ניו, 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 בדילוגים, איזה יפת! כן, חבר השופטים, מה אתם אומרים? מאחד עד עשר, איזה ציון אתה רוצה לתת לה? מאה. אני מסכים עם השופטים. מאה נקודות! וואו וואו וואו, היא בלתי מובסת הילדה המיני הזאת. האם אתם מוכנים לקבל את מיילו, מיקי, שולי, בלבה, לולי? תמחאו לו את המיילו. הנה, הנה, הוא בא, הנה, הוא בא, הנה, הוא בא, הנה, הוא בא. מיילו, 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 מה זה, מה זה, מה זה? זה הליכה של מיקי מבולבלי. מיילו, מיילו. בוא זאת מיילו. אוקיי, טוב. מיילו במתח, איזה ציון? אני ואמא נותנים למיילו את הציון. אתה מוכן? כן. טופים בבקשה. כן! 124 נקודות! וואו, מיילו, אתה מוביל! משהו, מיילו, תשמור כוחות קצת. ילד, תפסיק להשתכשך על השטיח. מה קורה? אבא, מיקי, אבא, מיקי. קבלו אותו! מיקי! בקרסה הספרדית! שלא יודעת לנגן! תראו את האבא הזה! אבא ממש רוצה ציון טוב! תנו לו מחיאות כפיים! קדימה, תחליטו, תחליטו! לא להפריע לשיפוט פה, אבא מפריע לשיפוט! 21! 21! ואבא במקום אחרון! חבר השופטים, האם אתם מוכנים לכניסה של אמא? אמא! אמא! בכל דקה. ומיילו שולי הקטן. אמא מיני הקטנה. ציון לאמא, בבקשה. מה הציון שאמא מקבלת? 23! כן! אמא איתך עם אבא! אז מי המנצח? אמא ואבא! מיילו ואמא מנצחים האמת. כל הכבוד. לחיות כפיים. כל הכבוד. כל הכבוד, כפיים. לתחפוש את הבא! מיילו, שלא תבלע את ג'יני. אז הוא אפה של גנדול, אפי הקל, אפי דבל הדול, הכיס, הפל, אז הוא היה בלול. למה התחפשנו? לאלדין! כן, קבלו אותו את אלדין, הנסיך, האמיץ. מה זה החרב הזאת? מאיפה הבאת אותה? הוא משחיז אותה בשיניים. תראה, תגמור לנו את הרובה. ועכשיו, קבלו במחיאות כפיים סוערות. יסמין! וואו, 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 וואו. יופי כזה לא ראיתי בשום מקום בממלכה. איזה נסיכה, וואו. מה יש לך במנורה, נסיכה? וואו! איזה קסומה, נסיכה קסומה. סבת
טריקים בלתי נגמרים. וואו, תראה מי נלחם בך. תגזע אותו, מיילו שבר לעצמו את החרב. שברת, שילמת. לך לעבוד, ילד. היי. הנסיכות הגיעו! והנה יסמין בכבודה ובעצמה, תראו איזה יפה היא. וספיידר מומן! וואי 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 וואו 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 וואו. ועכשיו בואו נזמין את ספיידרמן וספיידר מומן, הלו הם אבא ואירושקין גיבורי העם. גלגול של גיבורת על. וואו, חזרנו הביתה לנסות לכם עוד תחפושות משפחתיות מהממות. קבלו במחיאות כפיים את משפחת תור מליגת הצדק. מטיל הפטיש תור ג'וניור ולוחמת, וואי, לוחמת הכוח הכי חזקה בגלקסיה. תני לי את זה, וואו, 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 וואו. אמא לא האויב, תירגעו. אוהבים אתכם מלא, אל תשכחו להירשם לערוץ, ופורים שמח! פורים!